ירושלים, כתבה ריקי זקן. ירושלים עיר שלום היא, עיר של קודש. עיר שחוברה לה יחדיו, כותל מערבי וחומה. ושכונות יפה נוף, שעננים ומשכנות. עיר ציון. צעדנו לירושלים, צעדנו לשלום. יובילונו הרגליים, הגענו עד הלום. ממגדל דוד הבטנו, חלמנו חלום. על עיר השערים, מי עבר שם פעם? מי עובר היום? רגלי חיילינו החסונים מתפללים ומטיילים בעיר היבוסי. ירושלים עיר שלום, ירושלים עיר של קודש. ירושלים העיר המיוחדת בשבילי, בירתי אבירתי. צעדנו לירושלים, לאוויר הצלול, הנקי, לעיר המלכים. או ירושלים, עברת תלאות יקירתי ומלחמות. וחומותייך עודן זקופות. ולשם נישא תפילה, שתיגמר מלחמת השטח. ונמשיך ונצעד מכל העולם, בירושלים הקטנה. כי יש בה קסם שאין באף עיר אחרת.